שבוע שעבר דיברתי, השבוע אני אחזור מה שדיברתי ואפתח את זה. כשפתחתי פרשת השבוע, אז ישר יצא לי המילים, פרשת השבוע, ניתנה ראש, ניתנה ראש. זאת אומרת, עם ישראל החליטו שהם רוצים להחליף את משה רבנו. זה... ממש רצו להחליף את משה רבנו. זה זעזע אותי, אמרתי, מה? מה קרה, מה קרה? משה רבנו לא מנהיג מספיק טוב בשבילהם, מה אתם אומרים? ואז חזרתי לפרשה הקודמת, ועשיתי, אמנם זה כתבתי את זה בעלון, אבל אני אעשה לכם סיכום ביחד איתכם. בוננתי, עם ישראל היו במצרים עבדים, משה רבנו כל הזמן, מאז שהוא רק עבד על דעתו, התחיל להתפלל, לבכות, ראה את עם ישראל סובלים, התפלל שהם יציל אותם, שהם יגאל אותם, ומגיל 20 שהוא ברח ממדיין למצרים, ממצרים למדיין, עד גיל 80 שחזר למצרים, 60 שנה רק בוכה בשביל עם ישראל, מתפלל עם ישראל, שלט עמי, מתפלל, טוב השם ברוך מתגלה אליו, שולח אותו, מגיע, מוציא אותם ממצרים, אחרי שראו מה זה ניסים, מה זה ניסים הם ראו, 50 מכות על, במצרים, ו-200 על הים, בקיצור, ניסים בסיתונאות ראו. לא ניסים, מה זה ניסים, מה זה נפלאות. על הים ראו, נפתחו השמיים, ראו מראות אלוקים. כולם היו נביאים. רק כך מעמד הר סיני, שמעו את השם דבר איתם. כולם שמעו את בורא עולם. כל עם ישראל שמעו את בורא עולם. כל עם ישראל. מה יותר טוב מזה? טוב, אחרי זה עושים, עשו עגל, עשו עבודה זרה. טוב, משה רבנו נלחם בשבילם. עד שהשם ברוך מוחל להם על האבון, עושים משכן, עושים בית מקדש. עכשיו, ברוך השם, עם ישראל, יש להם בית מקדש, חילקו אותם לדגלים, זהו, והיו צריכים ישר להיכנס לארץ ישראל. עם ישראל הגיעו עכשיו, שיא הפאר שלהם, שיא... אחרי כל מה שעברו, גם ראו ניסים, גם התבחינו, גם התלוננו, גם נפלו בעבירות, בסדר, הכל, יאללה, בסדר, עכשיו ברוך השם, הנה, עם ישראל נמצאים בשיא, מה אתה עושה, ממש, טוב, צריכים רק ל... אם נכנסים לישראל, תסתכלו בחומש עם רש"י, תסתכלו, טוב, מה קרה? משם ירדו ירידה עצומה. אנחנו נראה שלמעשה הם לא ירדו ירידה עצומה. כמו שאני לאט לאט אסביר מה שזכיתי היום בהתבודדות להבין, הם מעולם לא ראו שום אור, אומרם ראו ניסים, ראו את משה רבנו, למדו תורה, אבל לא ראו שום אור. שום אור לא ראו. לא טעמו שום טעם של החיים אם לא טעמו. כי מי שרואה את האור, מי שתואם טעם החיים, לא רק שהוא לעזוב את זה, גם אם יהיה לו ניסיונות, הוא מקלות יילהם. אבל בסיפור, בים, כי מתעוננים, טוב, יאללה, אחר כך בחור. עכשיו, כמו שאמרתי לכם שבוע שעבר, שמשמע משה את העם בוחל משפחותיו, איש לפתע הועלו. אתה רואה את טרשי, אתה בוכים משפחותם, משפחות משפחות, נאספים בוכים. לפרסם את הרמותן בגלוי. משפחות משפחות. ממש. מה בוכים? בוכים. במצרים ילד לא מדהים. מה אתה אומר? השני אומר,
מאיפה שומעים? לא יודע מה מוכים. על מה בוכים? על מה הם בוכים? למה הם מתגעגעים? מה הם רוצים? מה הם רוצים? מה הם בוכים? על מה הם בוכים? מה הם מתגעגעים? מה חסר להם? עם ישראל עכשיו נמצאים במצב, מתלוננים על המן. על המן מתלוננים. חשבתי בעצמי, אמרתי כמה השם טוב וכמה השם רחמן שהוא הוריד לעם ישראל את המן. למה המן, הנבלע והאיברים, לא היו צריכים לצאת לשירותים. כל 40 שנה לא יצאו לשירותים. אמרתי לעצמי, רק זה, פתאום התבוננתי, אמרתי, מיליוני איש במדבר, אם היו צריכים לצאת לשירותים, מה היה קורה? תארו לעצמכם עכשיו מיליוני איש, צריכים כל יום לצאת לשירותים. מה היה קורה? במדבר, מה יש להם תנאים, מה יש להם מה? מה היה קורה שם? כמה השם טוב, כמה שהוא אמן, על הכל חשב שנבח. טוב, נמצאים במדבר, יאללה, נתן להם מן. רק זה חשבתי, לא הפסקתי להתפעל, אמרתי, מה שעולם? על זה אתם בוכים? בואו שם תוריד לי מן. נחסוך את הזמן של השירותים. רק את הזמן כבר זה רבע עצום. רק את הזמן. כל שקט, כל ה... בואו שעולם, לא מבין. על זה אתם בוכים, על המן? ועל זה אתם בוכים. ועם ישראל נמצאים במצב שאין, אין, אי אפשר להבין. ענני כבוד מלווים אותם, ענני ביום, ענן אש בלילה, כי במדבר יש מאוד קר בלילה. ענן אש שהם מלווים אותם, מחמם אותם, חימומים, כיסוי שמירה. גם הנשים היו פטורות, לא צריכים לעשות כלום. לא היה לא קניונים, לא... שום דבר לא היה. אם שתך לא תגיד לך, בוא איתי לים, לא עליה ברשה. שום דבר מדבר, אין כלום. רק ללמוד תורה ולעבוד את השם. מה? הכל. אוכל יש, שתייה, לא צריכים אפילו, לא מחפשים את הבגדים. הבגדים גודלים, הרי אחד הניסים שהיה שהבגדים גודלים עם הילד. לא היה להם בדים במדבר. בקיצור, היה ניסים על הטבע, הבאר הולכת איתם. בקיצור, מה? הנהגה הטבעית, הטבעית. ומי הרבי של משה רבנו? מה אתה אומר? בוא תגידו לי עכשיו, אם יש תנאים יותר טובים ממה שאליהם, בוא תגידו לי. הנהגה ניסית כזאת, מנגב, תגידו לי. אז מה עכשיו? מה אתם בעשה לכם? ועכשיו, בכלל, בפרשה הזאת, שלה, בכלל, התנה ראש, בוא נחליף את משה רבנו. וכבר כמה פעמים אמרו את זה. גם בקריאת ים סוף, טוב, קריאת ים סוף, אתה אומר, טוב, יאללה, עוד לא, פה כבר קיבלו את התורה פה. כבר יש להם משכן, כבר... ממש ישבתי עם עצמי בהתבודדות, התבוננתי, בפרט מה שבכלל, ממש שברו את משה, שברו אותו לרסיסים, שברו אותו, אבל אומר משה לשם, למה הראו אותה עבדך? למה מצטיין בעיניך? עשו את מסע העם הזה, כל המסע, כל העם הזה עליי. הוא אומר לשם ברך ממש, כי כבד עליי, ממש אני, אין לי כבר כוח, אין לי כוח, כבד עליי. ואם ככה אתה עושה לי, הוגני להרוג, הוא קילל את עצמו. ופה נגזר עליו שימות במדבר ולא יכנס לסל, פה, בכללה הזאת שקילל את עצמו. כי מהם ריבה, אמנם השם ברך גזר עליו, ולא רק זה אמרתי לעצמי, לא רק שלא היה צריך, אם עם ישראל היו קצת טועמים, טיפ-טיפה, טועמים טעם של משה רבנו, היו צריכים ללכת לעשות 6 שעות. מה, משה לא נכנס? הולכים 6 שעות לבטל את הגזרה. כל היום עושים כולם 6 שעות לבטל את הגזרה. ואומרים לו, שבור רבון של עולם, או אנחנו נכנסים משה, או לא רוצים, נשארים פה במדבר. לא רוצים, אנחנו לא רק רוצים את משה. אלא מה שהשם חנן אותי, התבוננתי בעצמי, התבוננתי בעצמי, ישבתי עם עצמי, בהתבודדות, וחזרתי בתשובה. חזרתי בתשובה, הלוואי גם עליכם אמן. חזרתי בתשובה. אמרתי לעצמי, שלום, אם אתה תמשיך
אמנם ברוך השם אתה קצת יותר נורמלי, אבל קצת אם זה תמשיך עוד לחשוב בכלל על, על לא לטעום את הטעם האמיתי, ברוך השם אתה עוד יותר הטעם האמיתי של החיים, אז מה יהיה? אתה תהיה כמו אבותיך. וכל מי שהטעם שלך זה מה? השוקולד זה הטעם שלך? הגלידה? אולי עוגת גבינה? לא, אולי הסטייקים? אולי... מה הטעם שלך? מה הטעם שלך? מה מתוק לך בחיים? אם לא תמצא את המתיקות האמיתית ואת הטעם האמיתי של החיים, את האור האמיתי של החיים, את הנועם האמיתי, אז תהיה כמו אבותיך. כמו אבותיך. באמת זה ממש... בחסדי השם, תורתי ממש יותר ויותר להפס, ברוך השם כבר יש לי גן עדן, להגביר את הגן עדן. כבר ככה יש לי כבר גן עדן. באמת, נסעתי בבית ישראל, אז אני נהגתי בעצמי, ויש שם כביש צער ממש חולית, וגם אם באים אנשים, אתה צריך לעמוד עד שיעברו, בקיצור. אז עצרתי אישה עם ילדים באו, אז עצרתי שהיא תעבוד. פתאום ראה אותי, כבוד הרב, כבוד הרב, חיים של תותים שלך, ילדים, אומרת לילדים, תראו, תראו את הרב, תראו את זה, בזכותו אנחנו כל הזמן רק שרים, רוקדים, תראו, כל הקומצת. אמרתי, את חיים של תותים, אני חיים שלי שוקולדים, חיים שלי במבות, חיים שלי ביסטים, חיים שלי שוקולד, חיים שלי קרדת. תותים, תותים, מה זה תות? תודה בעוד תודה, רשתם עוד תות. כאן העדן יש לנו בעולם הזה, אז אם אדם לא יחפש את טעם החיים, כמו שאומרים, תיקו את החיים, אז הוא יהיה כמו אבותינו, שלא היה להם שום תיקון, ולא הגיעו לתיקון, והתגלגלו כולם, אף אחד מהם לא הגיע לתיקון שלו, אף אחד. ומתו במדבר, ולא היה להם הגיעו לתיקון שלהם. והם מבטיח לכם שהם היו דתיים, אני מבטיח לכם. כל היהודים שבמדבר היו דתיים. התפללו, נהיו תפילין, שמרו שבת, מבטיח לכם. לא אכלו בכיפורים, אבל לא הגיעו לתיקון שלהם. למה? כי לא ראו. אם אדם לא רואה, לא מוצא את הגן העדן האמיתי, הוא אין לו תיקון. ואני אמרתי לכם איזה פעם, אם אתם זוכרים. אבל איך אדם ידע שיש לו גן העדן? אם יש לו גן העדן בעולם הזה. אם אין לו גנום בעולם הזה, ידע שגם בעולם, אם יש לו גנום פה, יש לו גם גנום שם. אם אדם לא מצליח למצוא את הגן עדן בעולם הזה, שידע שיש לו, מחכה לו גנום. אם הוא בגנום בעולם הזה, מחכה לו גנום. כי אם הוא לא מצא את המתיקות החיים, משה לידכם. משה לידכם. משה הבנו. לך, תחפשו את משה. תחפשו את משה. תקרבו למשה. תגידו למשה. תתאים אותנו מהטעמים הטובים שיש לך. תתאים לנו לטעום את הקדושה שאתה זכית, את הענבה שאתה זכית, את האמונה שאתה זכית, את הדעת, את כוח התפילה שזכית. משה, רוצים גם לטעום. משה, האם הביא אותם לדרגה שלו? האם הביא אותם לדרגה שיהיו נביאים כמוהו? האם הביא אותם לדרגה שיהיו נביאים כמוהו? הצדיק, אם אתה נדבק בו? משה, בבקשה ממך, תתאים אותנו את הטעם. את הטעם שאתה זכית. לא רק שלא חיפשו את משה, אלא כל פעם חלקו על משה, ונטפו את משה, וביזו את משה, וציערו את משה. בכלל כל כך רחוקים משה, לכן אין להם תיקון. לא זכו לתיקון שלהם, וכולם היו דתיים, תזכרו טוב. לכן אתה שוב אם אתה דתי, אתה יכול לעבוד על עצמך. יש לך גן עדן, אתה נהנה כל רגע מהחיים שלך יפים. אתה נהנה מהאמונה, מהתשובה. אתה טועם טעם, טעם. אם באמת השמחה שלך זה מהגלידה או מהשוקולד, או לא יודע ממה שיש לך, לא יודע ממה. שימה שאתה עוד לא טעמת את טעם החיים. אם לא, לא מעניין אותך בכלל. כלום לא מעניין אותך. שום דבר לא מעניין אותך. כי יש לך כבר את הגלד, יש לך כבר את השוקולד. מה שאתה רוצה כבר יש לך. חיים שלך כבר הגעת לחיים היפים. מה אתה צריך? שוקולד? יש לך כבר חיים של שוקולד. מה אתה צריך? סטייקים? יש לך כבר חיים של סטייקים. מה אתה צריך? תגיד לי, מה אתה צריך? עוגת גבינה?
יש לך חיים שכבר גד ממנה, כבר יש לך את החיים שכבר גד ממנה, כבר יש לך את זה. בכלל לא מעניין אותך בכלל. אם מעניין אותך וזה הטעם החיים שלך, סימן שעוד לא טעמת טעם החיים. אם אתה לא מחפש את הצדיק, שיכול להוציא אותך משעות העתיות, מהחושך, ולהביא אותך לטעום טעם החיים, אתה לא מחפש, אז אתה תהיה כמו אבותיך. ככה חשבתי לעצמי. לכן ממש, ממש התחזקתי, ממש, ממש. באותו יום שחשבתי על זה בהתבודדות, אז קראתי תהילים לפי הסדר שלי. אז הגעתי לפרק עין ח' עין ח' עץ חיים, אלה מחזיקים בה. כל פעם תגיעו לפרק הזה, תזכרו את השיעור שעברתי, שעברתי ממני. פשוט כיוונתי לדעתו של דוד המלך, ברוך שכיוונתי לדעתו. פתאום ראיתי מה שאמרתי לעצמי בהתבודדות, כתוב בתהילים. עין ח' זה שתבות עץ חיים. בודדנו, מזכיר לאסף, האזינה עמי תורתי. הוא קורא, עמית, תאזינו תורתי, עטו אוזניכם לאמפי, הבטחה במשל פי, הביעה הדות מיני קדם, אשר שמענו ונדעיהם, ועובדנו ספרו לנו, לא נכחד מבניהם, דור אחרון מספרים תהילות אדוני וזדום ונפלותיו אשר עשה. נספר את התהילות, נספר את, את כל, כל הניסים נפלאות, וזדום ונפלותיו אשר עשה. והקם עדות ביעקב, תורה שם בישראל, נתן להם את התורה הקדושה, נתן להם את המצוות, שציבת אבותינו והודיעם לבניהם. למען ידעו דור אחרון, בנים יבלדו, הדור אחרון ידעו ויבלדו, יקומו ויספרו לבניהם. וישימו באלוהים כסלם, מה זה כסלם? זה ביטחונם. שישימו באלוקים את הביטחון שלהם. שישימו באלוקים בסלם, ביטחונם. לא ישכחו מעלה לאל מצוותיו ינצורו. לא ישכחו את כל הניסים ותבואות שעשה לנו וגם את המצוות שלו ינצורו. ולא יהיו כאבותם. לא יהיו כמו אבותם שהיו בתוך המדבר. דור סורר למורה. דור לא הכין ליבו, לא הכין את הלב שלו. אם אדם לא מכין את הלב שלו, לא הכין ליבו. לא נאמנה את רוחו. לא יהיו כמו אבותם. אומר דוד המלך, אומר, לא יהיו כמו אבותם. שאין להם חלק, שאין להם, לא זכו לתיקון שלהם. והיו דתיים, למה? לא הכינו את ליבם. בני, לא שמרו ברית אלוהים. תורתו מענו ללכת. הם לא שמרו ברית אלוקים. תורתו מענו ללכת. והשכחו על ילילותיו, שכחו את כל מעלילותיו. שכחו. ושכחו את נפלאותיו אשר ראה, מראה להם נפלאות, כמו שסיפרתי עכשיו. כל מה שעודכם בתשיון. כתוב בספר תהילים הזה, בפרק התהילים הזה. שכחו את הנפלאות, והניסים הנפלאות שהשם עשה להם, הכל שכחו. הכל שכחו. מתחיל עכשיו דוד המלך להזכיר, נגד אבותם הספלה, עשה להם פלאות, בקע ים ביעבירם, ויצא מים כמו נד, העמיד להם את המים כמו נד, וינחם בענן יומם, והנחה אותם בענן, בכל הלילה באור אש, אור אש ליווה אותם, בקע סורים במדבר, יש כתומות ריבה, ויוציא נוזלים מסלה, ויורד מנהרות, נתחיל דוד אנחנו לספר, איזה נסלות, כל זה שכחו, כל זה שכחו, זה לא עכשיו תגיד משהו, טוב, אולי איזה נס קטנצ'יק, אז שכחו את זה, הוא אמר לך, דברים שראו אותם יום יום, מה ראו? דוד אנחנו מספר כמו שקצת, מה שיעור שאמרתי לכם, תראו, כתוב בתי, והסטיפו עוד לחתור לו, לא רק שלא זכו, ממשיכים לחתור, למרות עליון ביציאה, וינסו אל בלבבם, התחילו לנסות את בורא העולם, לשאול אוכל לנפשם, רוצים אוכל, וידברו באלוהים, אמרו, יוכל אל לערוך בשולחן במדבר, תגיד מה, השם ברוך יכול לעשות לערוך שולחן במדבר, תגידו, מה, מה אתה אומר? בערב בעיר אנחנו מבינים, אבל במדבר יכול לערוך שולחן? כתוב בשולחן. הן ניקה צור ויזו במים, ונחלים שטופו, ניסים שמעל הטבע, מקים צור ויוצא מים, לא איזה טיפת מים, שיכולים להשקות מיליוני איש, היו מיליוני איש היו במדבר. מיליוני איש היו במדבר. להשקות,
זה, יצא, זה לא איזה טיפה יצא עכשיו איזה בברז, מערך שתו מיליון איש. יצא, נהל, נהל, יצא, נהלות. נהל, נהלים השטופו. גם להם יכול לתת, תגיד מה אתה אומר, יכול לתת גם יכול לתת להם? אם יכין שאר להמו, יכול לתת להם בשר? לכן שמע השם התעבר, השם בך כעס, ואש נשקע ביעקב, כמו שלמדנו פרשת השבוע, שאש יצא ושרפה אותם, עד שמשה רבינו התפלל עליהם. כי לא האמינו באלוהים, לא האמינו, אבותינו לא האמינו באלוהים. כתוב בתהילים. אז היו דתיים, אבל לא האמינו באלוהים. ולא בטחו בישועתו. וממשיך דוד המלך לספר את הניסים, ויצב שחקים ממעל, ולתן שמיים פתה, והם תרע להם מה לאכול. שמיים נתן למול, לחם אבירים אכל איש, לחם אבירים. זה לחם של, של מלאכים נתן להם. מלאכים. לא צריכים לצאת לשירותים. אכל איש. צדל שלהם למה סבא. וככה ממשיך, אני... אם כבר עוד טיפה כמה פסוקים, תראו מה שאמרתי לכם. ברוך שכיבדתי דעתו של דוד המלך. כן, ממש, עומד שהוריד עליהם, הוריד להם עופות, ירדה עליהם על עופות כמו חול הים. חול הים עוף, כן, עוף. ממש, בקיצור, התאבו, ומספר, לא האמינו, עוד פעם, חוזות חתורות. על כל זה עוד פעם חוזות חתורות, על שיעור להם מסב, לא האמינו בלפנותיו. קיצור, אחד בעבר ימיהם, שנותם בבעלה, אז בזבזו את החיים שלהם להסתובב במדבר, בגלל העבונות שלהם. יכלו אחד להיכנס לשאר ישראל, אחד בעבר ימיהם. בקיצור, ככה, ויפתו בפיהם, בלשונם חזבו לו, ולבם לא נכון, לא נכון, ליבם לא נכון עמו, לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו, ולא נאמנו בו. ואשר באך והוא רחום מכפר עוון והשחית והרבה להשיבה פה והוא אשר באך לא העיר כל המתו אשר באך ממשיך הוא מעריך אף, מעריך אף, מעריך אף לא העיר כל המתו, ממשיך לאב והוא רחום מכפר עוון יאללה אשר באך מה? והוא רחום מכפר עוון ולא השחית ולא עושה שום דבר והרבה להשיבה פה לא העיר כל המתו ויזכור כי בשר אמה וזכור כשברו מלטו יאללה בני אדם יאללה נבטל להם והוא הולך ולא לשוב כמה אמרו במדבר, כמה אמרו אותו במדבר, כמה, כמה. יציבו בשמעון, כמה. ישובו וינסו אל, עוד פעם, קדוש ישראל יתבו, לא זכרו את ידו. אז דוד המלך ממש לא, לא מבטא, מספר לנו את כל מה שקרה. אך מביא פה את כל הניסים שהיה, ממש כל ניסים של הבמה, בקיסור. כל פעם שקראו עין חטא, תזכרו את הדרשה שלימדתי לכם, את הדרשה. שאם לא תחליטו להפס את האמת כמו שאנחנו מלמדים אתכם, את הגן עדן שיש בעולם הזה, אז תהיו כמו אבותיכם. אז מה אם תהיו דתיים? אז כמו אבותיכם תהיו. ומה שהשם הבנתי בהתבודדות, חסדי השם, הרי עד היום לא הבנתי את זה ככה. עד היום לא הבנתי את זה ככה. מה אמרתי לכם? שבן אדם, כן, למה הוא עוזב את היהדות? אמרתי לכם, בגלל שהוא נופל לאינטרנט הפרוץ, נכון? אז היום הגעתי בהתבודדות שזה לא נכון. למה לא נכון? כי אם היה טועם, טעם, תלמיד שלי שהגיע לאור, גם נגיד נפל, יש לו, קודם כל זה, הוא כבר טעם את הטעם החיים היפים. הוא כבר טעם את החיים של גן עדן. טעם תיקות החיים. טעם את התיקות של, של האמונה, של ההתבודדות. טעם את התיקות של תיקון הברית. כבר עשה חצי שעה כל יום תיקון הברית. אפילו נגיד נפל, נגיד יאללה, מישהו יאללה, יאללה לו. הוא יש לו את הכלים להתמודד, כי כבר ראה את האור. הוא ראה את האור. אבל אלה שנפלו, נכון, הם היו דתיים כמו אבותם. זה הבנתי. אחרי שקראתי, שאני אמרתי את השיעור בעצמי, אחרי ראיתי את זה בתהילים, אמרתי, עכשיו אני מבין. אלה שעזבו, כי לעולם החיים שלהם לא ראו אור. לא אור של התורה, לא אור של הצדיק, לא, ובוודאי ובוודאי לא את המתיקות של האמונה. כי מי שזכה יתאום את טעם החיים, גם אם נניח אפילו היה עומד בניסיון, הוא היה עומד בקלי קלות. כי הוא כבר טעם טעם, הוא יודע שזה לא... חז, הוא יודע שזה סתם, שזה לא המתיקות האמיתית. הוא יודע, זה כבר טעם טעם טעם. כבר טעם טעם המתיקות האמיתית. לכן באמת הסיבה העיקרית והיחידה, שבגללה עם ישראל רחוקים, כי לא מפיצים מספיק.
לא מפיצים את הגן עדן שיש לנו. עכשיו הייתי בשידור, אחד אחד השני כבר סיפר סיפור על תודה. כל אחד, אחד אחד השני. ואמרתי לדוד, שיתן להם את הטלפון של, של זה, שיתקשו, יספרו סיפורים על תודה, שרשמת המוזן מעולם. סיפורים, דברים מעל הטבע. אמרתי תודה מנושעתי, כל אחד סיפר סיפור. כל אחד מעלה, כל מזליל עלה, סיפר סיפור. אני לא עכשיו, לא רוצה, אין לי זמן לספר לכם, אז עוד, נכתוב אותם, לא נדבר איזה שם, תראו אותם במהדורה השנייה. פשוט סיפורים של תודה. אמרתי תודה מנושעתי. כי ודאי, וכולם שמחים, כולם תקשר לך, כולם אתה אותו, רק שמח, מה זה, תודה לכם, סלטם לנתן חיים, יש לנו גלעדן בעולם הזה, חיים שלנו תותים, חיים שלנו המתנים, חיים שלנו גלידות, חיים שלנו לא רק תותים. לא סתם גלידות עם קצפת, אני, חיים שלי גלידות עם קצפת, עם כל התוספות. לא, זה גלידה סתם פשוטה, גלידה מבי, מספר אחד בעולם. יש לי גלידות. בכלל, מאז שאמרתי, אמרתי, חזרתי בתשובה, כי ברור שהם זיקה אותי שאני בכלל לא נוגע בממתקים כמעט, אבל מדי פעם נותנים לי וזה, טוב, עכשיו, מאז שהתבוננתי, בכלל, מר לי הממתקים האלה. כבר יש לי את הממתק בתוך תוכי. יש לי את הממתק בתוך תוכי, בתוך תוכי יש לי את הממתק הזה. זה התשובה שעשיתי עד השעה. ומה עוד תשובה? שתחלתי לחפש עוד יותר את הצדיק. עוד יותר, באתי לחפש את הצדיק, אמרתי, הם לא חיפשו את משה רבנו, משה רבנו היה לידכם, משה רבנו היה לידכם, לידכם, בוא שלום, אני לא מבין, בוא שלום, תביא לי את משה רבנו, בוא שלום. משה רבנו, אפשר להבין מה זה משה רבנו, אי אפשר, אם נרצה להבין, לא יכולים להבין מה זה משה רבנו. כל גדולי האדמו"רים, כל מה ששמענו זה, חילה עם כבוד כולם, זה לא מגיע לקצה של משה רבנו. כולם חשובים, כולם, אבל משה רבנו יש לכם לידכם. משה רבנו, שהוא, כל מילה שאומר מתקיימת, בשבילו מופתים זה משחק, כל מה שהאדמו"רים עשו מופתים בשביל משה רבנו זה משחק ילדים. משה רבנו, מה שהוא רוצה? כל המופתים היו דרך משה רבנו, כל המופתים שהיה דרך משה רבנו. משה רבנו היה מפלל, משחק, כתוב בחומש, כתוב בחומש. המופתים של משה רבנו כתובים בחומש. לא כתובים איזה ספר, כתובים מהחומש שלנו כתובים. אז מה, לידכם משה רבנו. כזה אור, כזה אור, כזה נועם, כזה גן עדן יש לכם לידכם. למה אתה מחפש את משה? שיתן לך לטעום את המים. תודה רבה, אתה מפנק אותי כל שבוע. זה משהו מיוחד. זה משהו מיוחד. ראש העולם, חייב לברך שהוא יגיד אמן, כי הוא ממש מפנק אותי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. החיים שלי כבר, החיים שלי כבר יש לי את זה בבית שלי, זה רק קיצוני. אני כבר יש לי את הגן עדן כבר תוך תוכי, תוך תוכי כבר יש לי את הגן עדן. רק סבלנו קצת, כן. אז הדבר הראשון, רציתי להעיר לכם, להעיר אתכם, שאל תהיו דתיים. אל תהיו דתיים, כי דתיים זה לא יעזור לכם. תחפשו באמת, תחפשו את ה... איך, אם אדם, אדם צריך... אני אספר לכם סיפור על רב נתן. רבי נתן מברסלב, הוא היה, אי אפשר להבין מה שהוא היה לפני שקט רבנו. בגיל 13 כבר התחתן. כי 13 התחתן. מעולם לא פגע מברית. מעולם לא פגע מברית. הוא היה נשמה חדשה. הוא לא היה נשמה מגולגלת. לא היה לו מעבר. בגיל 13 כבר סיים את השס. הוא היה גאון עצום. כבר... עוד לפני שקיר את רבנו כל זה. הוא לא היה מרים את העיניים שלנו מארבע עמות אפילו בחדר סגור. הנהגות ש... שהמוראים לא הצליחו לקיים אותם. היה גאון עצום וצדיק ושמר הברית. אבל היה לו בלגן, היה לו בעיה, מה היה לו בעיה? היה לו, הוא היה בעל מחשבה. המחשבה שלו, הוא לא יכול לעצור אותה, הוא לא יכול לשלוט על המחשבה שלו. וכתוב ברמב"ם שזה מעכב את התשובה. אם אדם יש לו את הבעיה הזאת שהוא בעל מחשבה, מעכב את התשובה שלו. ורבי נתן למד את הרמב"ם,
ידע אם יש לי, ידע אם נכון לומד, יודע שעז, אבל תכלס מעכב את התשובה. אז חיפש צדיקים שירפו אותו. הלך מצדיק לצדיק, הוא הלך גדולי הצדיקים שאנחנו שומעים את שמותם, לא אגיד את שמותם שלא ישבו שם, שאנחנו מזלזלים בזה צדיק הזה, והלך עד שהגיע לרבנו. כשהגיע לרבנו, רבנו שם עליו את היד ככה, אמרנו צריכים לדבר עם בורא העולם כמו שמדברים עם חבר טוב, הוא אומר, מאותו רגע ידעתי, אני כבר יכול לחזור בתשובה. אני אספר לבורא העולם, שמע, אני בעל מחשבה. מי עשה אותי בעל מחשבה? אתה. מי יכול לפות אותי? אתה. גם אני. הוא אומר, כבר הבנתי שאני, זהו. פתרתי את הבעיות, כל מה שיש לי, ויהיה לי בעוהם, פתרתי. יש לי עכשיו את העצה. מה העצה לדבר עם בורא העולם? כי אדם, האמונה הפשוטה הזאת, שבנו יחדיר בנו, שכל אחד צריך לדבר עם בורא העולם כמו שדברים עם חבר טוב, לא עם כמו אבא, לא כמו אלוקים, כמו חבר טוב. האמונה אומרת שצריך לדבר עם בורא העולם כמו חבר טוב. כמו חבר, כי חבר, אתה יכול לספר לו הכל, אבא אתה מתבייש ממנו. אם אתה אומר אבא שבשמיים, אתה מתבייש ממנו. חבר, חבר, בורא העולם זה חבר שלך. ככה רבנו אמר, זה הדרגה שצריכים להגיע לדרגה, לספר לבורא העולם הכל. אבא אתה מתבייש לספר לו שאתה עושה עבירה כזאת, לא. כמו חבר טוב. חבר שאוהב אותך, ואתה יודע שהוא אוהב אותך, ואתה יכול להתייעץ איתו על הכל, לספר לו הכל, ככה צריכים לדבר בו לעולם. על הכל. בו לעולם, יש לך חובות, יש לי חובות, תגיד לי בו לעולם. מי שם אותי ברחוב? כמו ככה אמרתי לעצמי כשהייתי ברחוב. אתה עשית שאני ברחוב. ככה צריך לדבר בו לעולם, וככה יצאתי מהחובות. איך דיברתי בו לעולם, יצאתי עם כל החובות, והייתי חייב סכומים שאי אפשר להבין איזה סכומים הייתי חייב. מה עשיתי? דיברתי עם הבעל הבית. סיפרתי את הבעל הבית, עם העם. אמרתי לבוא עולם כך וכך, והתחלתי להתייעץ איתו, וזה נכתב את הספר, וזה כתבתי את הספר בגן העושר. זהו. שם הכל, אמרתי דוגמה של דבר, וככה כל דבר בחיים שעברתי. מה? מדברים בו לעולם. אומר לו, בכלל, שגיליתי את הסוד של התודעה, בואו שואלה בתודעה. אתה רוצה להיכנס לשערים של בו לעולם? תודה. תגיד תודה, תכנס לשערים של בורא העולם. כל השערים פתוחים. הוא אומר, תודה, כל השערים פתוחים. שער הרפואה, שער הפנסה. אתה אומר, תודה, אתה נהיה לך פנסה. היום שמעתי סיפורים. הייתי בראש העין, אזכרה של יום 30 של תלמידי, היה כאן בועז בן רומיה, עליו השלום. אז מישהו, עוד הייתי בחצר, חייב לספר לך סיפור. חייב לספר לך סיפור. טוב? למה לא? זה טוב לשמוע עוד סיפורים ועוד סיפורים, להזק את עם ישראל. משפחה שהוא מכיר אותם, יש לנו קשר איתו בטלפון לדבר עם המשפחה. הבת שלהם בת 25, לא אלף אחד בישראל הכנס בה שיגעון, השתגעה. השתגעה, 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 הכניסו אותה לבית חולים של ממש לרפואת הנפש, בקיצור, והרופאים לא הצליחו ממני, עד שהתייאשו ממנה, אין. והמשפחה שבורים, כמובן, משפחה דתיים, לא? פגרים, הולכים לרבנים, אין כלום, רק נהיה יותר גרוע, תיאשו. האמא קיבלה ספר שערה בתודה. שערה בתודה. קראה את הספר, תחילה להגיד כל יום חצי שעה תודה שהבת שלה חולה. תוך זמן קצר יחסית, הבת שלה בריאה לגמרי. בואו שערה בתודה. אתה אומר תודה, אתה יוצא מחובות, אתה אומר תודה, אתה נהיה בריא, אתה אומר תודה, אתה... היום סיפור ששמעתי ברדיו, זה בכלל, אני אומר, את קוימת? שמעתי את זה, אבל אני לא מאמין. קוימת. אני מאמין, זו תלמידה שלי שאני מכיר אותה, הימושקה, אני מכיר אותה טוב. תלמידה שלי שהיא מלמדת את הספרים שלי בגן, שהיא גננת. מלמדת את הספרים, כל הילדים שם אצלה, בקיאים כל הספרים שלי. אבל את כואבת כזה, הסיפור לא יכולתי, קשה להאמין, סיפור כזה קשה להאמין, קשה להאמין שככה היה. וזה אברך, לא אלף אחד מישראל, נהיה עיוור בעין אחד. הלך לרופאים פה, הוא שמע, יש מומחה אחד בארצות הברית, רק הוא מה שיגיד, רק שיגיד. מה שיגיד. הלך למוהי, אמר לו, וואי, שמצב שלו זה מאחורי העין, הוא לא יכול לנתח דבר כזה, זה מאחורי העין, וזה מסוכן
יפגע בעין השנייה, כן, זה סיפור שהתפרסם. וגם צריכים להוציא לו את שני העיניים, רחמנא ליצלן, בשביל להציל אותו שישאר בחיים. השם ישמור. זאת אומרת, זה לא הלך ל... אמר לו, ומיד, זה אסור בכלל לדחות את זה. אז אבא איך אמר, תשמע, אני בכל אופן, מה, אני באתי מארץ ישראל. בסדר, שמעתי. הלך לזה בית כנסת. הוא לא תושב של שם, הלך בית כנסת. וישב, הוא כבר שמע את העניין של התודה. כבר למד את העניין של התודה, והחליט להגיד רק תודה. להגיד תודה, כמובן עם דמעות. תודה, אבל הדמעות גם, שהוא שמע כזה בשורה נוראה, דמעות התפרצו לו. תודה, אבל רק תודה, הוא לא ביקש. תודה בדמעות, תודה בדמעות. קיצור, מהורת שבא לשם, עשו לו בדיקה, נעלם לו הכל. אני אומר לך, שמעתי את זה, למה לא אמרתי את מה, שהם לא יכול לעשות כל יכול? כאילו, אתה אומר, מה, באמת ככה, באמת ככה, שהוא נהיה עיוור, מה שעשו לו, כן. כן, כפשוטו. אני בדיוק מאמין בכוח התודה שיכול לעשות כל נס, לא ש... כאילו להגיד לכם את כל... כזה נס, אתה אומר, באמת, באמת, באמת. מדי שהשם כל יכול, שואל עליו תודה, התודה פותעת כל השערים. אמרתי תודה ונושעתי. אמרתי תודה ונושעתי. אז באמת, מה סיפרתי לכם על בנתן? אדם צריך לחפש לצדיק שיכול להוציא אותך, אתה רואה שיש לך... ממש, אתה רואה שיש לך תאווה מסוימת. אתה רואה שיש לך מידה רעה מסוימת שאתה סובל ממנה, אתה כעסה למשל, אתה עצוב למשל. אתה רואה שאתה סובל, אתה רואה שאתה בעל תאווה מסוימת, שהתאווה היא מוצצת אצלך את החיים, כל תאווה ותאווה. אתה רואה את זה, אתה רואה שהחיים שלך, אתה רואה שאתה בכלל לא מוצא את אור החיים. אז חפש את אותו צדיק שיכול להראי לך את החיים. חפש אותו, שיראי לך. וילמד אותך איך חיים העולם הזה, חיים של גן עדן, חיים של אמונה, כי צריכים לדעת טוב. התכלית, כל פעם אני אומר לכם, כל פעם אני מחדש את זה עוד יותר חזק ועוד יותר חזק, עד שהדור בלב שלכם. התכלית זה אמונה. למה? עוד פעם אני אסביר לכם שוב. כי הדבר היחידי שאי אפשר לעשות אותו בעולם הבא, רק בעולם הזה, זה אמונה. ללמוד תורה אפשר בעולם הבא, לא צריכים ללמוד לעולם הזה. אפשר ללמוד תורה בשמיים. להניע תפילין, אפשר להניע תפילין בשמיים. הקדוש ברוך הוא מניע תפילין, הקדוש ברוך הוא לומד תורה, הקדוש ברוך הוא מטאטא בציצית, כל המצוות אפשר לעשות במצוות. הדבר היחידי שצריכים, רק בעולם הזה אפשר, זה אמונה. רק הדבר היחידי. בעולם הבא צריך להאמין, אתה רואה את השם. ושם אני צריך להאמין, אתה רואה את השם. רק בעולם. תחליט, לכן זה העבודה. לכן, כמו שהסברתי לכם, אני חוזר שהוא מסביר לכם, שהאמונה זה מעל הטבע, האמונה זה מעל השכל, לכן זה המבחן, שתתעלם על הטבע, זה המבחן של הבן אדם, וזה הדרגה של הבן אדם. לכן זה הגן עדן של הבן אדם, משם קבל גן עדן, כי הוא מתחבר עם הדבר הכי גבוה בעולם, שזה האמונה. כי הטבע של הבן אדם רוצה לדעת, להבין, לראות, האמונה, אתה לא מבין, לא יודע במאמין. ולא רק זה, אתה רואה רע ואתה מאמין שזה לטוב, ואתה אומר תודה. רע, אתה רואה רע, רע. יותר רע מזה שאדם, חמאס רוצה, שני עליים רוצים לצאת לו, לא, אומר תודה, תודה. כל מה שאתה עושה לטובה, תודה השם בך, תודה. אדם יש לו חובות מפה עד עוד עד השעה, תודה שיש לי חובות. אתה רואה רע ואתה אומר תודה. אומר תודה. למה? כי אתה מאמין, אם השם עשה, זה לטובה. ותמיד אני אומר לעצמי, חב שלום, אדם יחשוד בשם ברך, יחשוד שהשם עשה לו רע, לחשוב מחשבה רעה על השם, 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 שהשם עשה לך רע. ככה אתה יכול לחשוב על אבא שלך, שאבא שלך עשה לך רע? אתה יכול לחשוב כזה מחשבה רעה? אתה מסוגל לחשוב מחשבה רעה כזאת? לכן למה אדם לא אומר תודה בכל הלב? כי הוא חושד בשם ברך שהשם עשה לו רע. עכשיו, אם היה מתבייש, בורא עולם יעשה לי רע? בורא עולם אוהב אותי, אבל לעולם. אז אם עושה לי, בדל טובתי. אני לא מבין, לא מבין. לא מבין. אני יודע ש... ודאי. לכן זה המלחמה, זה המלחמה על האמונה.
להילהם, להחזיק באמונה כל רגע ברגע. וזה גם בעבודת השם. עכשיו, איפה הניסיון הכי קשה? טוב, בגשמיות הבנו, הכל מה שהשם עושה לטוב הוא עושה. אבל אדם עכשיו רוצה להתקרב לשם, רוצה למשל לשמור את העיניים, למשל הוא רוצה לצאת ממידה רעה מסוימת, רוצה לצאת מטעמה מסוימת, רוצה להתקרב איזו קדושה מסוימת. זה לא ילך לו מיד. הוא ירצה והוא ייפול, והוא ירצה וייפול. אז מה הוא צריך לעשות? צריך לשיר את השיר הזה, אבל תקשיבו עד הסוף, כי שיניתי אותו. כדאי קודם כל תקשיבו, אחר כך תתחילו לשיר. שיניתי אותו לגמרי. זה הולך על רוחניות עכשיו, השיר זה הולך על רוחניות. אם תיתן לי או לא תיתן לי, תמיד אומר תודה. אם תיתן לי או לא תיתן לי, אלהם על האמונה בך. אם תיתן לי או לא תיתן לי, אמשיך לרצות אותך. אם תיתן לי או לא תיתן לי, אוסיף עוד תפילות לכבודך. זה כולל את הכל. מה אדם רוצה להתקרב לעבוד את השם? יופי. לא ילך לך, תמשיך להגיד תודה. לא ילך לך, נכנס לך משאבות של ייאוש, לא, פתאום, תמשיך להם על האמונה. לא ילך לך, תמשיך לרצות. לא ילך לך, תמשיך להתפלל. זה ארבעה בתים. זה מלמד אותך, זה דרך עבוד את השם. אתה רוצה לעבוד את השם? זה הדרך. תתפלל, תלהם על האמונה, תגיד תודה קודם כל. דבר שאומר, לא יש לו תודה. לא נתת לי תודה. לא יש לו תודה. דבר שני, להילהם על האמונה. לא תת לב. שום מחשבה של כפילה לכנס לך בלב. שום מחשבה. מחשבה שרע לך, מה פתאום? אם השם עשה, זה טוב. לא רע לי. שום מחשבה של כפילה. שלא, הנה, תראה, לא הולך לך. לא. לא הולך, זה הכי טוב שלא הולך לי. קשה לך. כל דבר זה. קודם כל להילהם על האמונה. לא לתת שום מחשבה של כפירה כנס לך בראש. ודבר שלישי, זה להמשיך לרצות. כמו שאמרנו בגן הרצון, להמשיך לרצות. דבר רביעי, להוסיף עוד תפילות. אז זה ארבעה בתים. אז אתם רוצים לשיר עכשיו? אם תיתן לי, לא תיתן, תמיד אומר תודה. אם תיתן לי, לא תיתן, אלהם על האמונה בך. אם תיתן לי או לא תיתן, אמשיך לרצות אותך. אם תיתן לי או לא תיתן לי, אוסיף עוד תפילות לכבודך. יש כמובן בתים וחיוכים, עבודת השם, אבל זהו, זה הדרך של העבודה. הדרך של העבודה זה הדרך שאדם צריך לשאול את עצמו עוד פעם, מה שאתם תחילים את השיעור. למה אדם כוסף? למה אדם מתגעגע? למה? מה הוא עושה בחיים האלה? מה הוא עושה? למה אתה מתגעגע? לבטיחים, לשומים, למה אתה מתגעגע? איך, איך? או אתה מתגעגע איך לראות את האור של משה רבנו, לקבל את האור של משה רבנו, את הדעת של משה רבנו. למה? ממש, לכן אמרתי ככה אמרתי לכם, שלמעשה, אם אדם יש לו אמונה, איך אמר רבי נתן? אם עם ישראל היו אומרים תודה על הטוב, תודה על הרע, היו מתבטלים כל הצרות, כל הצרות הם מתבטלים. כל הגלויות לגמרי, כבר הייתה גאולה שלמה. לכן, מה צריכים, באמת צריך לעשות זה שיר. אם יש לך אמונה, אין לך צרות. ואם אין לך אמונה, כולך מלא צרות. נכון, או האמונה הוא גיהנום, אבל זה לא רק האמונה גיהנום. אם יש לך אמונה, אין לך צרות. כי על כל תודה אתה אומר תודה, אז אין לך בכלל שום צרות אין לך. אתה אומר על הכל תודה, אתה אומר. אתה רק שר ואומר תודה. ואם אין לך אמונה, אז כולך צרות. לכן רק דבר, הצרה אחת יש חסר על עם ישראל. יש לעם ישראל. שעשה להם אמונה. וזה בגלל שלא עוסקים בהפצה מספיק. לא עוסקים בהפצה מספיק. אם אנחנו היינו, כולנו מתעוררים, כולם, וכל מי ששומע אותנו בכל מקום שהוא, כל אחד, לעסוק בהפצה, לראות איך אני אעסוק בהפצה.
כל אחד חייב לעסוק בהפצה. כל אחד. איך נגיע לכולם? אבל אם כל אחד יעסוק בהפצה, ואני עוד פעם חוזר ואומר, כל אחד יכול להיות לו קרן להפצה. כי לא צריכים, אסור לתת בחינם, אסור. למה לתת בחינם? אני אומר, תראה, הספר שלי שווה $1,000,000. אני מוכר אותו, עושה הנאה, מוכר אותו ב50 שקל. לפי דעתי, אני עושה מספיק הנאה די גדולה. $1,000,000 ל50 שקל, לפי דעתי, לא מה אתם אומרים? הנאה מספיקה או לא מספיקה? מה אתה אומר? כמעט, מנאה של 100% כמעט. כמעט נאה, $1,000,000 ל50 שקל? לפי דעתי, זה כמעט, כמעט נאה של 100%. אז אני עושה... עושה הנאות, אני... מה אני אעשה? אני חייב לעשות הנאות גדולות, מה אני יכול לעשות? אני מכור... אין, ממש, כמו שאמרתי לכם, יגיעו שני אנשים לב השמיים, שניהם חברים, מה איתך? בסדר, ברוך השם, תראה, מה קיבלת? קיבלתי 2,000 דירות, מה אתה קיבלת? קיבלתי מפתח לדירה, מה קרה? מה עשית? אני נתתי 50 שקל זקה, ואתה? גם אני נתתי 50 שקל זקה, אז למה הפרוטקציה הזה? למה אתה 2,000 דירות, אני קיבלתי רק מפתח לדירה? אז מספרים לו, כי הוא נתן ספר, אתה נתת 50 שקל לבן אדם, בסדר, אז קיבלת מפתח לדירה, מה? גם הפעד שלך תקבל את המפתח. אבל למה הוא 2,000 דפל? כי הוא חזר בתשובה, הוא יפגם, הוא יפיס. עד שהם מדברים, מגיעים עוד 100 דירות, הוא קיבל עוד 100 דירות, 2,100. עד שהם מדברים, בינתיים הדברים מגיעים. איך זה? עוד כמה אנשים חזרו בתשובה מההפצה שלו. עד שהם מדברים, מגיעים עוד 100 דירות. אז לכן אין שום צדקה כמו הצדקה של ההפצה. כל אחד צריך לעשות לו קרן של ההפצה. כל אחד. בגלל זכותך מישהו יגיד תודה, מזכותך יגיד לו מישהו שלום בית, מזכותך מישהו תציל לו את החיים. הרי כמה סיפורים של אנשים שעמדו למות עכשיו. כמה סיפורים. כמה סיפורים. עכשיו קיבלתי מכתב, איזו אישה הייתה גרה עם גוי, והיה איתו כבר הרבה שנים, והייתה איטיסטית. רחוקה לגמרי, נתנו לה גל האמונה באנגלית, היא לא יודעת כבר עברית. עזרה בתשובה, עזבה את הגוי, עזרה בתשובה, וקיצור מה. אז מי שנתן את הספר הזה, אי אפשר להבין. עכשיו היא בעצמה מפיצה וכו' וכו'. מי שהתקשרה, בקבלת קהל אמרה, תודה לכם ששמתם את הספרים בסופר לעפולה. בזכותה, תודה. מצאתי שם את הספר, ואז קראת עוד ספרים, עוד ספרים. אני כבר הפרצתי, קראתי מפרידה, מה היא מספרת? פשוט אין דבר, אין אפשר להבין כמה צריכים לעסוק בהפצה. אי אפשר להבין. שכל העם ישראל, הנה זה, אם לא, אז את יהיו כמו אבותיכם, כמו שדוד המלך אומר בתהילים. אלא מה צריכים להכניס את האור הזה בכל עם ישראל, וגם כל העולם כולו. שכולם ידעו שהתכלית שבשלה באנו לעולם הזה האמונה, שזה באנו לעולם הזה. רק של האמונה, שזה באנו לעולם הזה. לכן כל עד יתחזק, ללכת, לעסוק בהפצה, וקודם כל שיפיץ לעצמו, שיתחזק. לראות את הטוב שיש בעולם הזה, את המתיקות של החיים האלה. כל אחד מאחד יתחזק ממש, ממש, ממש. באמת, ממש. אז לכן באמת, והמסקנה שהגעתי היום, כמו שאומרת לכם בהתבודדות של היום, שמי שיש לו את האור, אולי, מה שלא יעבור עליו, הוא לעזוב את האור. ומי שלא לו את האור, אין לו את האור. ומאין כה הוא עזב את היהדות, כי באף פעם לא ראה את האור של היהדות. אם הוא עזב, לא בגלל האיפון עזב את היהדות, בגלל שלא היה לו את האור שלה, לא היה לו אף פעם, לא ראה אור בחיים שלו, כי מי שראה את האור, מי שטעם את המתיקות, הוא לא עזב את היהדות, לא עם אייפון, לא אלף אייפונים לעזב את היהדות, הוא יזרוק את 1,000 אייפונים, כי הוא יודע, כבר טעמתי את האור, יש לי כבר את המתיקות החיים, מה זה, זה רק מפריע לי, הוא הבין בעצמו, וגם הוא להיכנס למקומות שצריכים להיכנס של התועלת, אדם עובד עם זה, אדם עושים, כל אחד לפי העניין שלו, זה עובד עם זה, זה... כמובן, הוא יודע מה, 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 מה אני מחפש, מה אני מחפש, הכל בתוך תוכי, הגן עדן כבר בתוך תוכי. אדם צריך להגיע לגן עדן בתוך תוכו, שאז ודאי כבר, אז העולם הזה, רק לחפש עוד יותר את הצדיק, לחפש עוד יותר את הצדיק, לחפש עוד יותר את הצדיק, שיכול לקרב אותנו את האור, באמת, ולהתחזק בעבודה של התודה, בשירות, וכל יום שעה התבודדות, כל יום שעה התבודדות, כל יום שעה של פגישה עם בורא עולם, כל יום לדבר עם השם, ודאי וודאי שלא הסמים, לא סמים ייתנו לך את הגן עדן, ולא הסיגריות. יש לך את
זה מה שהיא צריכה. בטח שאתה תעזוב את הכל, כי קיבלת את קבעת האור. קיבלת את הגן עדן כבר. אתה תתבייש משהו. אתה תתבייש לנו, תראה את עצמך כמו מטומטם. כמו מטומטם תראה את עצמך. ממש מטומטם. אני לא מבין. לא, מראה בן אדם מעשן, לא אומר. מסכן, אין לו טיפת שכל. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה זה נותן לך? מה זה נותן לך? זה הורס לך את כל החיים. הורס לך את תאי הטעם, תאי הריח, את הריאות שלך, את הזה. מה אתה מקבל מזה? אה, זה מרגיע אותך, אוי ובוי. אם זה מה שמרגיע אותך, אוי ובוי לך איפה אתה מונע. אה, אולי הסמים, אולי הסמים, מה אתה אומר? אולי הסמים זה, אה, אולי שתייה עריפה, מה אתה אומר? אה, שתייה, נראה, שתייה עריפה, נראה. איפה אתה מונע, איפה אתה מונע? אם לא מצאת את גן עדן בעולם הזה, אז איפה אתה מונע? זה הרגיע אותך, זה ייתן לך שמחת חיים. כמו שאני זוכר, שהיה באוניברסיטה, שהייתי לומד, אז הלכתי, הייתי הולך עם ריקודים. אז סטודנטית אמרה לי, תגיד, מה אתה לוקח? אמרתי לה, היא מפגרת, אם הייתי לוקח משהו. הייתי לוקח חומר, אז הייתי רוקד. היית פעם מי שלוקח חומר רוקד. אמרה לי, יש לי שמחת חיים, לא לוקח חומר של לרקוד. מי שלוקח עומד רוקד, עומד קידות, הרי החומר אחר כך הוא מרגיש שיממון, הרי השתייה חריפה הוא מרגיש שיממון, שיממון, מרגיש מוות ממש, מרגיש מוות, אתה צריך להגיע לשמחת החיים האמיתית, זה היה המטרה של היום בשיעור, להגיד לכם, אתה לא רואה שהגעת לשמחת החיים האמיתית, על גן עדן, אתה יודע, אתה הולך כמו אבותיך, אתה תתחיל לחפש את משה, לפני שתגיע למצב שכמו שתהיה מואבותיך. אז יהיה רצון שכולם יזכו לחפש את משה, יתקרבו למשה, ויתאמו את הטעם של משה, את הטעם של הגן עדן הזה, אמן, כן, יהיה רצון.